לימודי אמנות הבישול והאפייה המלונאית. קריירה במגוון טעמים. חולמים לצאת מהמטבח הביתי ולפתוח מסעדה? מרגישים שאתם כישרון מבוזבז? רוצים להפוך אהבה למקצוע נדרש? אז בואו נכניס טעם לחיים ונהפוך אהבה למקצוע. זה הזמן להגשים את החלום שלכם. בואו לקבל הכשרה מקצועית שתספק לכם את הכלים הטובים ביותר כדי להפוך מסתם טבח חובב לשף מקצועי. במסגרת הלימודים במגמת אומנות הבישול והאפייה במלון, נגלה איך משלבים בין תזונה נכונה להנאה, בין אוכל ליצירתיות ובין תחביב למקצוע נדרש. במגמת הבישול והאפייה המלונאית יש לכם הזדמנות להפוך חלום למציאות. היום אוכל הוא לא רק מזון, הוא גם בילוי, חלק מהמדיה החברתית ומקצוע נדרש. בלימודים שלנו נגלה איך משלבים בין אוכל ליצירתיות, בין תזונה נכונה להנאה ובין תחביב למקצוע של ממש. מגמת הבישול והאפייה במלון מזמינה אתכם, חובבי תחום הבישול והאפייה, להתמקצע ולהפוך את התחביב למקצוע של ממש. המגמה משלבת בין לימודים עיוניים בתחום התזונה והיזמות, דרך התנסות בטכנולוגיות מתקדמות בסדנאות בבתי הספר ובבתי מלון מובילים. כבוגרי המגמה תוכלו להיות זכאים לתעודה טכנולוגית יוקרתית שתאפשר לכם להשתלב, לצמוח ולפתח קריירה משמעותית בתעשיית האירוח בישראל ובעולם. מגמת הבישול והאפייה במלון מזמינה אתכם להתמקצע ולהפוך את התחביב למקצוע של ממש. אז בואו נכניס טעם לחיים ונהפוך אהבה למקצוע. בואו לקבל פרטים נוספים בדוכן היריד של מגמת אומנות הבישול והאפייה במלון. אנחנו מחכים לכם.